היי, בואי נדבר רגע על איך לחזור לשגרה ולעשייה אחרי תקופה כל כך ארוכה של חגים. אם את מאלה שחזרו בשיא המרץ והאנרגיה לעניינים, הסרטון הזה כנראה לא בשבילך. אבל אם את מאלה שהחזרה לשגרה גורמת להן להרגיש שאין להן כוח לכלום, והכל נראה כזה כבד ומסובך, ממשיכי לצפות. דבר ראשון, אל תילחמי בתחושה הזו. לא רק שזה לא יעזור, זה יעצים אותה. דבר שני, גם אל תתעלמי ממנה. יכול להיות שזה הזמן להציף דברים שאת רוצה לשנות בחיים שלך, ושעד עכשיו לא הלך את הזמן או את האנרגיה להתעסק בהם. אז הרגע הראשון שבו אנחנו פוגשות את התחושות האלה, זה בבוקר. איך שאנחנו מתעוררות, אנחנו מתחילות לדבר לעצמנו בראש. אין לי כוח לקום, אני לא סובלת את העבודה שלי, לא בא לי ללכת היום, אין לי כוח ליום הזה. ואז זה ממשיך לתלונות על הדרך, על הפקקים, על הנהגים שלא יודעים לנהוג, על העומס ברכבת. אנחנו מגיעות לעבודה, ואז אנחנו מקטרות על העומס, על הלחץ, על הבוס שמציק, ואיכשהו היום הזה הופך להיות אחרת לגמרי ממה שקיווינו. הדרך לשנות את זה מתחילה בדיוק באותו רגע בו התעוררת בבוקר, והתחלת לחשוב את כל המחשבות השליליות האלה. חשוב שתביני, המילים בהן את משתמשת יוצרות את איך שאת מרגישה. הדרך שבה את מדברת לעצמך נהיית מי שאת. כשאת משתמשת במילים שליליות, כמו נמאס לי, לא טוב לי, אין לי כוח, האנרגיה שלך יורדת ואת מרגישה פחות ופחות טוב עם עצמך. לעומת זאת, כשאת משתמשת במילים חיוביות עם עצמך ועם הסביבה, כל החוויה שלך משתנה ולטובה. למעשה, את הבימאית של המחשבות שלך, והמחשבות שלך יוצרות את המציאות שלך. אז איך משנים את זה? בכל בוקר שאת מתעוררת, החליפי את התסריט שאת אומרת לעצמך. במקום לומר אין לי כוח, תוכלי לומר מרגע לרגע אני נעשית יותר ויותר אנרגטית. במקום לומר אני נראית זוועה, תוכלי לומר הבגד שבחרתי ממש מחמיא לי. וכן, כדאי שתבחרי גם בגד כזה שיגרום לך להרגיש טוב. במקום לומר לעצמך אני שונאת את העבודה שלי, תוכלי לומר אני מודה על העבודה שיש לי, ואני מבטיחה לעצמי לעשות כל מה שאני יכולה בשביל למצוא לעצמי מקום עבודה שיהיה לי טוב. חשוב, אף פעם אל תאמרי לעצמך משהו שאת לא לגמרי מסכימה איתו, כי זה לא יעבוד. מצאי לעצמך משפטים חיוביים שאת יכולה להזדהות איתם, וגורמים לך להרגיש הרבה יותר טוב עם עצמך. את לא תאמיני כמה עוצמה יש לדבר הזה. ועכשיו אני רוצה לבקש ממך משהו. במקום לומר, זה מעניין, או שמעתי את זה כבר איפשהו, עשי את זה. כי לשום ידע אין שום תועלת אם אנחנו לא משתמשים בו. ויותר מזה, אני רוצה שתספרי לי איך זה עובד לך בתגובות כאן למטה. וחוץ מזה, אני מאחלת לך המשך שגרה נפלאה.